עזרה. עזרה? כן. מדבית, משהו? כן, אבל אחר. מדבית של שכל. כן. אוקיי, גם הזדהות רגשית תספק אותך, או רק... אפשר להגיד לך, אנחנו אוהבים אותך וזה, אבל אז... לא, אני רוצה מדבית של שכל, טוב? אוקיי. מקבית של שכל, תגיד יותר מוקדם, תקחי מספר. טוב, מה אצלך, נו? יש דברים שבחוויה, אני עכשיו לא, אני מנסה לי לצאת מהגדרות של טוב ורע, אוקיי? שאני מביאה אותם, נניח אני מביאה אותם למחויבות. מחויבים ולא מצליחה לצאת מהחיוב הזה, אוקיי? אני אתן דוגמאות כי אני לא מצליחה לנסח את זה אחרת. אבל הבנתי אותך, הלאה, נו, אז מה השאלה? איך לצאת משם? אפשר לצאת משם? מה את חושבת? כן. כן. אוקיי. איך עוברים במחויב לאפשרי? מטילים בפיקפוק. נכון, ואם את מטילה בספק וזה לא עובד, מה עושים? מטילה בפיקפוק יותר גדול. ואם זה לא עובד, מה עושים? אז אני אגיד לך, מה עושים? לוקחים דברים אחרים, מטילים בהם ספק, ואז זה מחזק את יכולת הטלת הספק, ואז אחר כך תוכל להטיל ספק בדבר המחויב. אז לא הצליח לי, שתי דוגמאות, לא הצליח. אתה הבנת מה אמרתי בכלל? כן. מה הבנת? שאני יוצאת מהדבר שאני בוחנת אותו, כי אני לא מצליחה לפקפק בו עד הסוף, הולכת למה שהצלחתי לפקפק בו. לא. אני אדם אומר, אני רוצה להרים 500 קילו. לא מצליח. אני אומר, להתאמץ יותר. לא מצליח, להתאמץ עוד יותר. לא מצליח. אמרו לו, טוב, תגיע לחדר כושר, תתחיל להרים 5 קילו. תתאמן 100,000 פעם על ה-5, 10, 20, 50, זה, בסוף תרים את ה-500 קילו. זה, זאת התשובה. אתה הבנת מה אמרתי? לא. מה לבד? מה זה שאמרתי קודם, אתה הולך למה שאתה כן יכול. לא למה שאתה כן יכול, לא, מה שאתה יכול כבר מקדם אותך. לך לדברים אחרים שפחות קשים לך, ושם אתה פתח את היכולת, לא מה שאתה יכול. מה שאתה יכול כבר לא מפתח אותך. אני כבר אגיד לך, בוא תרים את הכוס הזאת 100,000 פעם, זה לא יפתח לך שלא. ללך לאתגרים פחות... יפה. שזה אומר, תחיל טקסט, תחיל לנתח אותו, כל דבר תגיל מהמחויב לאפשרי, מחויב אפשרי. תעשי את זה על הרבה דברים, ככל שתעשי את זה יותר פעמים, ביותר צורות, ביותר... ככה בסוף, את לוקחת את אלוהים, הופכת. מחויב הופכת לאפשרי, אפשרי מחויב. מה הבנת? שאני מבינה מה אתה אומר, ובשתי דוגמאות שיש... זה מדהים, אבל שאלתי מה הבנת בסך הכל. מה הבנתי בסך הכל? כן. שלפי מה שאני מבינה ממה שאתה אומר, אפשר להגיע לפיקפוק בכל דבר שהוא, ובדברים שעדיין לא הצלחתי להגיע לפקפוק, אז אני צריכה ללכת לדברים לא אלו שהצלחתי לפתור אותם, כן, אלא לא להם שהם אתגרים בשבילי, ולהגדיל את רמת ההתגריות עד שאני אגיע לרמת הקושי שאני מחפשת. בערך, באופן כללי תחפשי כמה את צריכה להכין לעצמך, נגיד לדוגמה שבן אדם מתכונן לקרב, באליפות העולם באגרוף נגיד, אז הוא אומר, אני עכשיו רוצה לפני הקרב, תביאו לי כמה שיותר אנשים, בכמה שיותר סגלונות, בכמה שיותר צורות שיאבקו לי. עכשיו, אם זה מישהו שהוא נוטה לו אגרוף והוא נופל, אז הוא אומר, זה לא מעניין. תביא לי עוד צורות, עוד זה, עוד זה, ואת צריכה להכין לעצמך רשימה של דברים שאת רוצה להטיל בהם ספק, חוץ מאשר אותו דבר שאת לא מצליחה להתמודד איתו. ותתחילי בזה, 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 עוד פעם, עוד פעם, עוד צורה, עוד זווית, עוד כיוון, בסוף את באה ובהליכה, אתה עושה פו וזה אף. זה הכל. בסוף אני עושה פו וזה עובד על כל. פו זה יותר מדי מאמץ. בסוף הוא לא מופיע, הוא לא מופיע לקרב. ראה, כיסחת את כולם, אמר, אני נכנס, שלח הודעה ב-SMS. אני יכול... אתה אפילו לא צריך לעשות פו, אתה יכול להישאר בבית, הודיעו לך על ביטול, קנייה מראש. זה הכל, קחי את הצ'ק, הקרב יתבטל. זהו. הבנו? הבנתי מה אתה מציע, זה עדיין לא עזר. טוב, מי מוכן עכשיו להסביר לה? אני אשמח שתסביר לה. יש לך רמת קושי מסוים, הסבר על רמת קושי מסוים. זה מה שאומר שתכין את עצמך ברמות קושי יותר נמוכות. לאט לאט להגיד ברמת החדות של השכל שלך, בהתמודדות מול אתגרים יותר קטנים. לאט לאט להגיד, לאט לאט להגיד, תהיה יותר מוכן. כשתגיד משהו קשה, אז יהיה לך...
עכשיו אתה בבקשה תיתן להסביר. תסביר, נו, אל תפחד. מקסימום תקבל אגרוף בעין, נכון אמרת? אז תסביר או לא, אני רוצה את ההסבר בך בשפה שלך ודימויים שלך, בבקשה תסביר לה. תן את השפה, תסביר לה את זה בשפה שלך. תאמין על דברים אחרים שהיא מכירה. תסביר, תסתכל עליה, לא עליי. לתרגל את הדברים, הלכה למעשה, להתחדד בהם, להיות בהם טובים, ומדי פעם להוסיף משקל לעוד קצת משקל, ואז נגיד לעוד כתבות של הכמות, הכמות הצעירה שאתה רוצה ללמוד איתה. פשוט בעולם. מתחילה בקילו ומתחילה לענות. 2, 3 קילו, 4 קילו, 5 קילו. אז מגיע לדבר הזה שאת לא יכולה כרגע להכיל אותו ולפרוט אותו. עכשיו תשאלי אותו איזו שאלה. על זה. בבקשה שאלת הבהרה. אני מבקשת שאלת הבהרה. נכון, אני אתן לך את זה בפעם הבאה. אם אני לא מצליחה לפרוט את מה? לפרוט דבר בסיסי, איך השאר הדברים יעזרו לי? נכון, את צודקת. תן להם לדו-שיח. אם את לא יכולה לפרוט דבר בסיסי... לא, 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 זה לא מה שאני אומרת. אני כרגע משוכנעת... אולי בשבילך זה נורא קל. אני כרגע משוכנעת שמשהו... למה אני מתלוננת? למה אני חושב קל? למה שאני מתלוננת? תמשיכי, הלאה. אני כרגע משוכנעת... שמשהו מסוים אני לא יכולה לפרוט. יפה. אז למה אתה חושב שהשיטה שלך תעזור לי? יש לך מה? למה אתה חושב שהשיטה שאתה מציע? נניח לשם הדוגמה שיש את האליפות העולם ובא אליו רובוט מולו. הוא צריך לנצח את הרובוט. אתה אומר לו, תתאמן. לא יכול לכן לנצח את הרובוט, כמה שהוא לא יתאמן. התפיסה הראשונית שלך זה לא. כי למה? מראש מבעלך רובוט אי אפשר לנצח. אבל אם תתחילי להתאמן על רובוטים קטנים שאת יכולה לנצח אותם, זה הנקודות תורפה שלהם. כשאת מגיעה לרובוט הגדול, את יכולה לנצח אותו ולהביס אותו, כי את מכירה הרבה נקודות תורפה שאת לא מכירה מה קרה. זה כל הפריטה. את הבנת? עכשיו אני אתן לך היפוך. מאוד פשוט, תתאמני על כולם, זה יגדיל את הסיכוי שלך לנצח את הרובוט הגדול. מקסימום תגיע למסקנה שאת לא יכולה, ואז תפסיקי לרצות, ואז גם סדר וגם בסדר. תתאמני בקטן, אם תראי שאת נתקעת בלהרים 50 קילו, אז תפסיקי לפנטזה, להרים את ה-500. אני יכול שיש קשר. אני אומר לך שזה פה לא ייגמר, כי תמיד תרצי יותר. היא אמרה שאי אפשר לנצח את הרובוט, אבל אם היא הייתה בטוחה, כמו שאי אפשר לעוף וזה... טוב, למזלך הגרוע, את לא יכולה להיות בטוחה שאין אפשרות, כי תמיד אולי יש אפשרות, ולכן אני מתחייב לך, תבואי באופן קבוע בעצם. המפגשים. כן. מה יש עוד שומעת? למרות שמפגשים זה קצת. מה יותר לזה? תקריאים באופן קבוע. באופן קבוע, יפה, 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 יפה. ו-100% עובדת. רציני, תיכנסי, יש נוסחה, פסוורד, עובד. תופס מה שאת רוצה, מכניסה פנימה נעלה. נוסחה שאתה מנהל ארוכה, נוסחה זה בדרך כלל. אתה צודק, החיים קשים, יש לך 70 שנה, אתה יכול ליישם אותם. זה הכל. בעיה שאתה צריך להבין בנוסחה. נכון, אתה צודק, יש בעיה, יש עוד בעיות אפילו במקביל. מה אתה רוצה? אתה צודק, יש בעיה, צריך לעשות אחד, אתה צודק. הנוסחה שלו לא יותר ארוכה, יושב ככה, שתי ספרים, שתי ספרים, נוסחה, זה אמור. אתה רוצה לדעת מתי בן אדם מגיע לערב שיושב ככה? כמו שראיתי לכם בסרט, אם הוא תולה את עצמו על החבל, ואז הוא מתחיל לשבת ככה, הרבה יותר אחר שהוא יגיע לערב. סתם, אם יש מתחת אש, אז הוא לא חייב, כאילו להישאר עם גב זקוף.